שוש, מה נשמע? אז אנחנו מנסות פילטרים מוזרים. חלק 4. פילטר ראשון. אומייגאד, זה נדיר עליי. איך זה עליי? תראיני. אוקיי. טוב, עליי זה... אני נראית כזה כמו... תביא לי, אבל עליי זה יותר נדיר, כי אני אוקיי, תעצרי. נראית מולט. פילטר שני. אוקיי, היא מלא, אני נראית מפחידה. אומייגאד, זה נראה רע, אומייגאד. נראה לי נוריד משקפיים. היא מלא, זה נראה רע. זה די נדיר עליי, כי תמיד הכל נדיר עליי. לא חושבים. וואי, זה יפה. תכירו, זה יפה. אבל רק זה פה יותר מדי צלליות, אבל זה יפה. פילטר מספר לא ידוע. תסתכלו, זה מהמם עליי, תראו. זה יפה, רגע. זה די יפה. תראו. את שעליה זה פחות יפה, אבל הריסים נדירות. מי שחושף שהרצחים בלילה. זה מאוחר שיכתוב בתגובות. זה בלילה. ומחר יש לנו בית ספר. נדע ביי תראי. אוי, זה נדיר עליי, זה נדיר. תואר, תעביר את זה. ביי. לא, תואר, תעביר את זה אליי. זה לא אוי, זה נדיר עליי, אתם לא שמים את זה. איזה קופים אתם באמת. יאללה, ביי. יאללה, תעקבו אחרי תואר לעוד סרטונים מהממים מושלמים. לחלק 5, תכתבו בתגובות. ביי.